מה שנקרא השבת הזאת, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם. ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית ואת החסד ואת השבועה אשר נשבע לאבותיך. ואהבך וברכך וירבך וירך פרי בטנך ופרי אדמתך תגנך ותירושך ויצריך שגר על אפיך ועשתרות צונך על האדמה אשר נשבע לאבותיך לתת לך. ברוך תהיה מכל העמים, לא בך עקר ועקרה ובבהמתך, והסיר אדוני ממך כל חולי, וכל מדווה מצרים הרעים אשר ידעת לא ישימם בך, ונתנם בכל שונאיך. ואכלת את כל העמים אשר אדוני לך נותן לך, לא תחוס עיניך עליהם, ולא תעבוד את אלוהים כי מוקש הוא לך. כי תאמר בלבבך רבים מוגבים אליהם, מני חי וחי לאורישם. לא תירא מהם, זכור תזכור את אשר עשה אדוני לך לפרעון כל מצרים. המסות הגדולות אשר ראו עיניך, והאותות, והמופתים, והיד החזקה והזרוע הנטויה אשר הוציא אחר אדוני אלוהיך, כן יעשה אדוני אלוהיך לכל העמים אשר תרם מפניהם. וגם את הצרעה ישלח אדוני אלוהיך בם, אז אבוד הנשארים הנשארים מפניך. לא תערוץ מפניהם כי אדוני אלוהיך בקרבך אל גדול ונורא. ונשל אדוני אלוהיך את כל את הגויים האל מפניך מעט מעט לא תוכל כלותם מהר, בן דרבה עליך חיית השדה. ונתנם אדוני אלוהיך לפניך, והמם, מהומה גדולה, עד ישמדם. ונתן מלכיהם בידיך, ועבדת את שמם מתחת השמיים. או יתייצב איש בפניך, עד ישמידך אותם. פסילי אלוהים תשרפון באש, לא תחמוד כסף וזהב עליהם, ולקחת לך פן תבקש בו, כי תועבת אדוני אלוהיך הוא. לא תביא תובע תועבה אל ביתך, ואית החרם כמו שקץ, אשר קצר ותאב תאבנו, כי חרם הוא... טוב, יש פה עריכות דברים, אני אעצור פה. בואו רבותיי נתבונן מעט, ככה לראות באמת מה שנקרא פסוק בפרשת השבוע הזאת גם כן. ועתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך כי אם ליראה? כי אם ליראה. רבותיי, והיה עקב תשמעון. עקב ענווה יראת השם. והיה עקב, מה נמצא בעקב של הענווה זה יראת השם. עקב תשמעון, תשמעון זה ענווה. אדם ששומע זה ענב, אדם שלא שומע זה גאוותן, הוא שחצן. למה הוא לא שומע שמדברים אליו? מי אתה שתגיד לי מה לעשות? הוא לא שומע אפילו בכל השם. אדם שהוא מתבטל לקדוש ברוך הוא, מתבטל לתורה. הרי שהאיש הזה ענב. הרי שהאיש הזה סבלן. הוא יודע לסבול, הוא יודע לקבל. היה עקב תשמעו, תדע לך, עקב ענבה יראת השם. אדם שזוכה. לשמוע בכל השם, אז הוא זוכה ליראת שמיים. רבותיי, תדעו לכם, עצם עשיית המצוות, בתוך עשיית המצוות עצמם יש סגולה גדולה. מצווה, כשאדם מקיים, יש לה כוח סגולי להוליד בלב האדם אהבת השם ויראתו. המצווה, אומר האדמו"ר מקוצק עליו השלום, מצווה מלשון צוותא. התחברות. כשאתה עושה מצווה, אתה מצטוות ומתחבר למי שאמר והיה העולם. ומי שמתחבר ומצטוות למי שאמר והיה העולם, מטבע הדברים, הוא מגיע לאהבתו של הקדוש ברוך הוא. הוא לא מרגיש את הקדוש ברוך הוא כזר. איך אומר האדמו"ר מקוצק גם כן הוא על הפסוק, לא יהיה בך אל זר. אומר, לא יהיה בך אל זר. אל תקצה את הקדוש ברוך הוא שיהיה זר לך. תעשה אותו קרוב לך, וישראל עם קרובו. לא רק שהשם ידבר ירגיש אותך קרוב אליו, תרגיש גם אתה את השם קרוב אליך. אדם שעושה עבירה בר מינן הוא גורם למרחק בינו לבין הקדוש ברוך הוא שנאמר, והיו עבדי רבונותיכם מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם. שאדם זוכר רבותיי להגיע, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם, שמרתם זה לא תעשה, לשמור, להישמר, להתרחק, ועשיתם זה מצוות עשה. אדם צריך לדעת בעולם הזה, להיות גיבור כארי. יהודה בן תימא אומר, ועז כנשם, ורץ כצבי, וגיבור כארי, סוד רצון אביך שבשמיים. רבי הסברים נאמרו על זה. כמדומני יעבץ כותב, אומר, עז כנמר, זה כמובן, כמו שאנחנו יודעים, לא יתבוש מפני המלאגים אליו עבודת השם. קל כנשר, זה הטור רביעי שזה מדובר על העיניים, על עצימת העין. מיד לסגור את העין שרואה משהו שלא טוב. וגיבור כארי, מה זה רץ כצבי? אומר רץ כצבי?
הצבי בורח, הוא קל, הוא רץ מאוד מהר מפני האויבים שלו, מפני הטורפים. הוא רץ, הוא אומר, יש הרבה חיות מהירות, למה תפס דווקא את הצבי? הוא אומר, שאר החיות המהירות שאתה מכיר, הם מהירים במרוצתם כדי לטרוף. אבל כשהם הנטרפים, אין מהיר כמו הצבי לברוח. אלוף העולם, הוא יודע איך, לא רק המהירות שלו, איך להטעות ואיך לעשות זיגזגים ולשגע את הטורף שלו ולגרום לו להיעלם. ואז כנמר וכאן כנשב רץ כצבי. מה זה? זה מבריחה מעבירה. כמו שהוא בורח מהאויב שלו, תברח אתה מהיצר הרע, מעבירה לברוח. הגיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים. יש שם סוף דמל אחד עודי לצבי, עולה עופר העיילים, על הרב סמי. מה זה? יש מדרש, המדרש אומר, מה זה סוף דמל אחד עודי לצבי, עולה עופר העיילים על הרב סמי? אומר המדרש, תראו איזה יופי. והיה עקב, תשמעו לרבותיי, עקב זה עניין של לימוד התורה, מלשון עקביות. תורה צריך, אותי ידרושו יום יום. והגית בו יומם ולילה. התורה זה עקביות. התורה צריכים ללמוד אותה בהתמדה. אי אפשר לעשות כרעים כרעים. זה לא שווה כלום. תורה נהיית חסרה. כל כוח התורה זה ההתמדה שלה. תורה נמשלה לאש. כשיש התמדה באש, אז יש בישול. כן? זה כוח של התורה, הוא כמו אש. הלא כל דברי כאש, נאום אדוני אכפתי שפוצץ צלע. אז כוח התורה זה כמו אש. היה פעם איזה אחד ניגש לרב, אמר לו, כבוד הרב, אני באתי אצלך הביתה, אני לא יודע מה להגיד לך, אני לומד תורה, ואני לא מצליח ללמוד, אני לומד, אבל אני לא נהנה מהלימוד, לא טוב לי, לא, תן לי שמחה בלימוד, אין לי סיפוק, אין לי ידע, אני לא רוכש כלום, לא הולך לי. הרב ראה את האיש הזה איך הוא לומד. הוא ראה אותו לומד, מדבר עם זה באמצע, מדבר עם זה, הולך לשם, בא לכאן, עושה קפה, עושה תה, אוכל עוגה, אוכל מוגה, כל רגע, אין לו רצף. אמר לו הרב, עזוב, לפני שאנחנו מדברים, אתה האורח שלי, בוא נעשה קפה. קפה? קפה. הרב הלך למטבח ושם קפה. מה הוא מחכה שם? הרב נשאר במטבח 10-5 דקות. כמה זמן עושים קפה? 2 כוסות, 3 דקות, 4 דקות, 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה, חצי שעה, הרב לא חוזר. אומר לו, מחילה כבוד הרב, אבל איפה הרב? אומר לו, לא, אני פה עם הקפה. קפה? אומר לו, בזמן הזה עושים סיר אורז, מה קפה? מה הרב עושה שם? אומר לו, אני אגיד לך את האמת, אני לא מבין. אמרו לי קפה 5 דקות, אמרו לו נכון, אז זה חצי שעה. אמרו לו לא יודע, עשיתי. שמתי דקה, הורדתי דקה. שמתי דקה, הורדתי דקה. שמתי דקה, הורדתי דקה. ספחתי כבר לא 5 דקות, 10 וזה לא התבשל. אמרו לו, מחילה הרב, תן לי, תן למקצוענים. קרים את תן לו, אומר לך, תן למקצוענים, כאילו מה הוא יודע לעשות, איזה מדען, עושה קפה. בלבל את המוח. טוב, תראה איזה קפה עם קיימה, כי אני אעשה לך. לקחת הקפה, שם אותו, הוא אומר, מה תיגמו? שיר אותו, הקפה התחיל, תראי, הוא התחיל לעשות רעש, שילך אותו מהאש, איזה קפה מקצועית, סתם. אמר לו, תשמע, תעשי ידיך להתפאר. אמר לו, הרב, אני לא הבנתי. למה כשאני בישלתי את הקפה זה לא נהיה? הרי אתה עשית רק 3 דקות, 4-5 דקות, אני עשיתי 10 ולא התבשל. אומר לו הרב, החוכמה בקפה או בכל בישול זה רצף. אם אתה מוציא כל רגע, זה לא אפשר לספור דקה ועוד דקה, זה לא עובד ככה, צריך 3 דקות, 4 דקות, 5 דקות, רצופות. אבל אם תעשה גם 100 דקות, כל רגע תוציא, זה לא התבשל לעולם. אמר לו הרב, יפה מאוד, אתה ענית על השאלה שבאת לשאול. אתה שואל אותי למה אתה לא מצליח בלימוד. אתה לומד דקה, מדבר דקה. הוא לומד דקה, מדבר 5 דקות. אמר לו, אדוני, תורה זה אש, בשביל ללמוד צריך רצף. והיה עקב תשמעון, עקב אותיות קבע. צריך קבע בתורה, לא ערי. צריך עקביות בתורה, שזה עקבי. מילה רודפת מילה, שורה רודפת שורה, דף רודף דף, הסבר רודף הסבר, ולהתעמק בסוגיה ולהבין ולהגיע למיצוי הכוח שהבנתי את הסוגיה ולסכם את הדברים ולדעת מה יצא לי מהסוגיה. זה תורה. אומר המדרש על הפסוק סוף דמל אחד עודי,
בשיר השירים, לצבי או לאופר האיילים על הרי וסמים. מה זה הפסוק הזה? אומר המדרש, האיילה הזאת היא נטרפת. אלה נטרפים אלה. אז הם כל הזמן דלוקים, דרוכים, תראו אותם ככה. כל הזמן תראו הראש שלהם כמו רדאר. למה, פתאום יבוא נמר, פתאום יבוא אריה, פתאום יבוא איזה ברדלס, יבוא איזה צבוע, מי יודע מאיפה יבוא. אתם צריכים להיות כל הזמן דרוכים. תראו אותם שהם אוכלים, הם כל הזמן בשמירה. הוא אוכל, ומרים את הראש שאולי הוא לא פספס איזה מישהו. למה זה פסע בינו לבין המוות? שנייה אחת יכולה להכריע את גורלו. למה לפעמים הוא שנייה אחת מקדים את האריה או את הטורף הזה והוא בורח. אומר המדרש, מה עושה איילה? סוף דמל אחד דודי לצבי אולי פירה איילים על הרבי סמים, מה עושה איילה הזאת שרודף אחרי האריה? הוא רודף אחריה, אבל לטורפים יש ריח, חוש ריח מפותח מאוד. מי שלא יודע, רבותיי, בים יש גם הפלפי שבמים דיכורה, אתה חושב שאין חוש ריח, יש חוש ריח לקרישים מטורף. הקריש מזהה דם, אני לא זוכר מאיזה מרחק, אבל מרחק עצום. רבותיי, הוא מזהה דם במים, והוא יודע להגיע בדיוק אותו נקודה. אם אדם פצוע במים, יש לו פצע הכי קטן, יוצא לו דם, ויש אזור של קרישים, הוא שלח קריאה. אח שלי, תצפה, תצפה לגואל, הוא בדרך אליך, הוא בדרך לעוד לקוח מרוצה. אתה תשים לב טוב, קריש מזהה דם במים במרחק עצום. יש חוש ריח, אבותי האיילה הזאת בורחת, אבל האריה אחריה. זה שאת בורחת, את בסוף תתעייפי, אבל האריה ממשיך. מה היא עושה? יש לו חוש ריח, הוא ילך לפי הריח. מה הוא עושה? אומר המדרש, האיילה הולכת להרי בסמים. כשהיא מגיעה להרי בסמים, הריח של הבסמים הורס להרי את חוש הריח, והוא לא יודע איפה היא. ואז זהו, זה מתחבא, והוא לא יודע איפה היא. אומר המדרש, סוף דמי לך דודי לצבי או לאופר האיילים על הרי בסמים. תדע לך, אתה רוצה לברח מהיצר הרע, או יש לו חוש ריח. אתה רוצה להצליח לנצח אותו, כנס לבתי כנסיות ובתי מדרשות, זה הרי בסמים, תשתש את חוש הריח שלו, פגע בשכה מנוון זה, משכו לבית המדרש. אם הבנו נימוח, אם ברזל לא מתפוצץ, שנאמר, הלא כל דברי, כי יש נאום אדוני, חופתי שיפוצץ הלאה. כל אחד צריך לדעת. רבותיי, הכוח, הנשק שלנו, עכשיו מה שדיברנו, טו באב, היופי והעוד וההדר של היום הזה, טו באב, יום האהבה. יום האהבה, הוא הולך עם חברה שלו. זה היום הזה. הוא הולך עושה עבירות, יום האהבה. משגיע אותי איך מוציאים דברים מהקשרם, איך לוקחים את התורה כמו קרדום, להחפור בה ולהפוך את הדברים להפוך על הפוך. הפוך על הפוך! בר מצווה עשו אותו בר עבירה, בת מצווה. הכל הפוך, לוקחים את... זה פשוט מטורף, זה לא... מה עשיתם? מה אתם עושים? מה אתם עושים, ריבונו של עולם? מה אתם עושים? יום הולדת, יום הולדת, זה יום שאדם צריך לעשות חשבון נפש על החיים שלו. מה, מה, נותנים לו לחבות נרות, כאילו לא חיבה מספיק את החיים שלו, כל החיים שלו מחבה נרות. מה אתם עושים? זה המטרה, באמת. רוצה, אנחנו לא מבינים, אנחנו הולכים בחושך, הולכים בחושך, בחושך. איזה חושך, איזה חושך. איזה חושך. אני לא, אני תמיד ששמעתי את הפסוקים הללו, כי הנה חושך חסרץ וערפל לאומי, והלך יזרח השם ודרך יראה. בסדר, הבנתי, תשמע, עולם חושך, אבל היום, אני יותר ממבין את זה. כזה חושך, כזה ענן וערפל. בגץ, אין כבר מילה ברחוב חוץ מבגץ, אתה לא שומע כלום. אתם יודעים, אחד הדברים הכי מטריפים שיכולים להיות, זה, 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 זה כבר עבר כל גבול, זה כבר לא דיקטטורה, זה העל דיקטטורה. זאת אומרת, אני שמעתי עכשיו משהו חדש. זאת אומרת, עשו כבר את חוק נגד פסקת ההתגברות, איך זה עילת הסבירות, ועכשיו שמעתי שכמו שיש סנהדרין, יש להבדיל גם בסדרה אחרי את הסנהדרין הגדול, הם הולכים לשבת 15 שופטי בגץ, כמניעד יודקה, בר מנן, והם הולכים לעשות החלטה אם הם יפסלו את מה שקברו בממשלה שפסלו בחוק את עילת הסבירות. אתם שומעים? זאת אומרת, במילים אחרות, חבר'ה, תעשו מה שאתם רוצים, תעשו סלטות באוויר, אנחנו נפסול את מה שאתם אומרים. זאת אומרת, רבותיי, דיקטטורה לשמה. אין דמוקרטיה, אין דמוקרטיה, שטויות. רבותיי, העולם שלנו כבר הפך הכל לדמגוגיה זולה.
הכל הפך לדברים סימבוליים, סמלים לחלוטין, אין שום משמעות מאחרי המילה דמוקרטיה, כלום, שטויות והבלים, והיום זה בולט. ואני חושב לעצמי שזה בדיוק מה שהשם רוצה לעשות בשבילנו, שנבין. תבקשו את מלכות השם וביקשו את מלכם. רבותיי, בראש השנה אחד הצעקות הכי גדולות שלנו הוא ותמלוך אתה השם לבדיך, שאנחנו באמת נרצה מלך אחד, שום אחד לא ימלוך עלינו. אנחנו לא רוצים, והמרישות המחכות הראשה מהשן תכלה כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. לרצות את השם וביקשו את מלכם, לבקש את השם, לרצות את השם, לרצות שהשם יהיה השולט שלי, שמי שיגיד לי מה לעשות בתוך הבטן זה יהיה רק מלכות השם, יצר הטוב ישלוט ולא יצר הרע. רבותה, אני שואל, האם אנחנו לא כאלה, האם אנחנו לא ממליכים את הבגץ הזה, את היצר הרע הזה פה? זה לא בגץ, זה צפוני. ואת הצפוני הרחיק מהלכם, מה זה? צפוני. יצר הרע הוא צפוני. הצפון בון. עם הרצלי הפיתוח, איפה שם התמונה של הרצל? מה חשבת? מי זה יצר הרע? מה כוחו? כוחו לשגע אותנו, כוחו לטמטם אותנו ולהעביר אותנו על דתנו ועל דעתנו. אתה רוצה לברוח ממנו? זה קשה, זה קשה. למה הוא חתיכת לוחם? רבותיי, לא קם לוחם כמותו. אני סיפרתי לכם פעם, החפץ חיים עליו השלום בא לקום בבוקר מהמיטה במדינות אירופה, הוא היה כבר קרוב לגיל 90, קור אימים, קור אימים בחוץ, אבל אנחנו אומרים פה קור כלבים. זה קור כלבים, זה קור חתולים זה. אתם יודעים מה זה 20-30 מתחת לאפס? זה גיהנם זה. אתה פותח את היד, הנה איתך כחולה. ועוד בגיל מבוגר שבכלל אדם אפילו בקיץ קר לו, מה אפשר לדבר? חפץ חיים קם בבוקר להתפלל, הוא מרגיש קר לו. מרגיש קר לו. קשה לו לקום. אז הוא אומר, היצר הרע בא אליי ואמר לי, נו רב ישראל מאיר, מה תענה לקדוש ברוך הוא ביום הדין? כתוב, המצווה הכי חמורה בתורה שכל המצוות נדחות מפניה זה פיקוח נפש. וכתוב בתורה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אתה עכשיו הולך להתפלל, זה פיקוח נפש. איך אתה רוצה לקום להתפלל? תמשיך לישון! כבר קמת כזה מוקדם? מילא תשען עוד קצת, תאגור כוח ותלך לישון, איך קמת כזה מוקדם? אמר לו החפץ חיים, תראה, אני רק בן 90 ואני קמתי עכשיו. תראה, אתה מבריאת העולם, תראה איזה זקן אתה, כבר קמת. אז תראה, בוא אני אעשה עכשיו מצוות והדרת פני זקן. אתה תשען, אני אחסה אותך ואני הולך להתפלל. הוא אומר, כיסיתי את היצר הרע והלכתי להתפלל. אתם שמעתם? איזה כוחות, איזה עוצמה, איזה חישובים. איך אתה כבר קמת? אתה בן חביבי מיץ בריאת העולם, כבר קמת? אתה תלך לישון, אני אלך להתפלל. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. והיה עקב, תשמעו את המשפטים האלה, עקב עקב בצד גודל. צעד אחרי צעד ושעל אחרי שעל. שום ויתור, שום ויתור. שום ויתור, לא על מצווה קטנה שנראית בעיניך כקטנה, כי אין מצווה קטנה, ולא על מצווה גדולה. לא על עבירה קטנה ולא על עבירה גדולה. ללכת, רבותיי, עקב בצד גודל, הולך בתום, הולך בטח. ללכת, רבותיי, עם השולחן ערוך, עם ההלכה, עם הדין, עם מה שאמרו חכמי ישראל, לא תעשו מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. אם אדם, רבותיי, בדרך שילך, הוא צריך לנסוע עכשיו, לכיוון דרומה או צפונה, הוא רק ימין ושמאל, הוא רק סטייה אחת לקח למקום אחר. אם תלך ישר כמו שהווייז אומר לך, סע, כמו שאומר לך המצפן, כמו שאומרת לך המפה, כמו שאומר לך היום הווייז, אח שלי הכל בסדר. אבל תדע לך דבר אחד, בוא ננסה פה. מה אתה מנסה? לאן אתה רוצה להגיע? מה, דרך זה ניסיונות? דרך זו מציאות. דרך זו מציאות. אי אפשר לנחש דרך. דרך זו מציאות. זה מוביל למקום אחר, וזה מוביל למקום אחר. התורה אומרת לך דרך. התורה זה הווייז שלנו, אוקיי? תורה אומרת לך ימינה, שמאלה. אתם יודעים כמה פעמים רבותיי שהאדם אומר לעצמו? עזוב, עזוב, נראה לי הווייז הזה מבלבל את המוח. מה הוא עושה לי עכשיו? איזה כל הביבולי מוח. עזוב.
אני נוסע מפה. נוסע, ופתאום, מזל טוב. אח שלי תישן פה. מה? רצית לנסוע מפה, תיסע, אבל פה יש פקק, ובשביל זה עשה לך הריחה קצת את הדרך, כדי שתגיע, אמנם טיפה יותר מאוחר, עקפת את הפקק, משלא תישאר כאן. מה אתה חושב שאתה חכמולוג? אני לא אומר, אני לא לוקח את זה בתור תורה מסיני, כי הווייז גם לפעמים בלבל את המוח, לפעמים הוא לוקח אותך דווקא לתוך הפקק. איזה פקק זה, הוא לתוך הפקק לוקח אותך. אז אני סתם לא תקח תוך דוגמה, בוא נאמר שהווייז זה משהו אבסולוטי, 100%. מה אתה עושה? הוא לקח את כל החישובים, ועשה לך בדיוק דרך שאתה תצא בדיוק בצורה הכי טובה והכי חלקה. מה אתה? יש קצרה וארוכה, יש ארוכה וקצרה, אבל תדע לך, לך בדרך הנכונה. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, תעקב בצד גודל והיה עקב, תשמעו את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם. תדע לך, תדע מה התוצאה תהיה? אומר, שמה, אני לא חייב לאף אחד. אני לא נשאר חייב לאף אחד. אני נוהג עם האדם מידה כנגד מידה. זה המקם של הקדוש ברוך הוא, מקם ראשי תיבות מידה כנגד מידה. הלו, תדע לך, אתה תשמור? עכשיו תורי לשמור. ושמר השם לוקח לך את הברית ואת החסד השבועה שנשבע לעבדיך לתת לך. ברוך תהיה מכל העמים. לא יהיה בך עקר ועקרה רבי בהמתך. אפילו הבהמה שלך לא תהיה עקרה. שלא כל שכן על אשתך ועל ילדיך שלא יהיו עקרים. והסיר השם ממך כל חולי. וכל מדבי מצרים הרעים אשר ידעת לא יסתם בך ונתנה בכל צונאיך. איזה ברכות. כמה אנחנו מייחלים לברכות כאלה. אתם יודעים, הגמרא מביאה את הפסוק שיש לנו פה בפרשת שבוע הזאת, שואל משה, אומר משה רבנו לעם ישראל, ואתה ישראל. מה השם אלוקיך שואל ממך כי אם נראה את השם אלוקיך? כי אם נראה את השם אלוקיך. מה הגמרא אומרת? הגמרא אומרת על הפסוק הזה, במסכת ברכות, שואלת הגמרא, מה זה ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך כי אם נראה את השם אלוקיך? זה כמו שאני אומר לך, תגיד לי, מה כבר ביקשתי ממך? 5 שקל? באמת זה בושה, ביקשתי 5 שקל ואתה לא יכול לעזור לי ב5 שקל? מה השם אלוקיך, מי שישמע מה מבקשים מכם? כי אם סך הכל, ליראה את השם אלוקיך? שואל את הגמרא, מה? וכי יראת שמיים מילתא זוטרתא היא? מה, יראת שמיים זה דבר קטן? יד שאדם ישיג יראת שמיים, איזה עבודה, וואו, עבודת פרך. ואני כבר לא מדבר על היראה הגבוהה. יש 3 סוגי יראה שהביאו אותם הרמח"ל בספר מסילת ישרים. הסוג הראשון של היראה זה נקרא יראה רעה, כך קורא לה הזוהר הקדוש, יראה רעה דהי רצועה בישה להלקאה לחייביה. מה זה אומר? יראה רעה שזה הרצועה שמכה את הרשעים, זה נקרא יראת העונש. ממה אדם מפחד? מהעונש. זה נקרא יראה רעה. למה? אתה לא מפחד מהשם, אתה מפחד מהעונש. מפחד מהשם? אתה מפחד מהעונש. אתה לא מפחד מהשם. אדם צריך לראה מהשם, לא מהעונש. אמרתי לכם, זה דומה למה? ילד קטן. ילד קטן, השכל שלו הוא קטן והוא לא מבין הרבה, והוא לא מבין מה שאבא שלו מבין. אז הילד רוצה לקחת, אני כשהייתי ילד, הייתי חכמולוג גדול. מה זה חכמולוג? חבל לכם על הזמן. הייתי כל דבר אוהב לבדוק. לא הייתי מאמין לאף אחד. עד שאני לא רואה בעיניים, לא מאמין, לא, חייב לבדוק. הייתי רואה ג'ולה, פותח אותה לראות מה יש בפנים. רואה ג'ולה פרפר, צורף הפרפר, שובר אותה. היו מביאים לי מכוניות, הייתי פותח את האבא שלי, קונה לי אוטו, אחרי יומיים רואה אותו מפורק, מה עשית? אני רוצה לראות איך זה עובד. שוגע על כל המוח. פתחתי פעם רדיו, חיפשתי את האנשים בפנים שהם מדברים. ממש, שוגע לגמרי. אז פעם אחת רציתי לבדוק, אמרו לי חשמל, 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 סוכר, סוכר. ואיפה עם כל בחוב הירקי הניש, איזה משוגע? יופי, אף אחד לא רואה אותי. אתם מכירים את הסיכות השחורות ששמים בראש לתפוס כיפה? השחורות. יש לה 2 ראשים, נכון? פתחתי אותה, הכנסתי לחשמל. ואני עושה... אז לא היה את המפסק זרם שיש היום. מפסק פחת הזה שיש היום שקופץ האוטומט. מפסק ראשי. לא היה כזה דבר, לא מפסק ראשי, פחת. זה היה, זה קופץ, אוטומטי. לא היה. ואני רוקד דעסה. אחותי נכנסה לחדר, קלטה עניין, השם נתן לה שכל, כי אם אתה תופס אותי, גם היא אתה מקבל את זרם. אסור לגעת בדם שקיבל זרם. מגם הוא מעביר. היא לקחה נעל וזרקה לי על היד, אז היד שלי התנתקה מהקיר. מה אתה עושה? אתה מטומטם! כן. מטומטם. מה אני אעשה? מה זה שאני אגיד? מטומטם, מה אני אעשה?
רוצה ללמוד על הבשר, טומטם. אז אני אשאל אתכם שאלה, יש סיכוי שאחרי זה נעשה את זה עוד פעם? אין סיכוי. אחרי שחטפת, השני אדם מסתכל על שני עיניים עם הפה הזה, התקע, עם משהו עםך, עליך, שונא אותך, אתה מה עשית לי, וואו, לא יכול לראות את הפרצוף הזה. נכון, התקע נראה כמו שני עיניים ופה, זה ציור, בעיה מוח של הילד, נראה לך כמו איזה איש. רבותיי, ממה פחדת? הילד הקטן פחד, אני פחדתי לשים את זה בתוך התקע, כל עוד רואים אותי. אם אבא שלי יראות, הוא ישבור לי את העצמות. זה נקרא טיפשות. ממה פחדת? פחדת שאבא יצעק עליך? טיפש. תפחד מהעבירה עצמה, שהעבירה היא תהיה סרח רעתך. היא בעצמה החטא ועונשו. אדם מפחד מרצועה. תפחד מהאוחז ברצועה. רבותיי, זה נקרא יראה נמוכה, אבל הלוואי שזה יהיה לנו. הלוואי שיהיה לנו יראת העונש. יש יראה למעלה ממנה, שנקראת יראת הרוממות. מה זה יראת הרוממות? אדם ירא מגדולתו של השם יתברך. וואו, כמה גדול השם. גדול אדוננו ורב כוח ובתבונתו אין מספר. אני לא פוחד שהשם יעניש אותי. אני פוחד וירא וחל ומזדעזע מגדולת השם, ומרוב הדר גאונו אני נכנע לפניו מגדולתו של השם. לא שהוא יעניש אותי, עזוב את העונש. אני אשאל אתכם שאלה, ואני תמיד הבאתי את הדוגמה הזו. תראו לעצמכם רבותיי שעכשיו יושב פה אחד מגדולים שנכנסים לך במוח, שאתה רק שומע את השם שלו אתה נרתע. היה עכשיו משמיים מורידים לפה, נותנים לנו הזדמנות, ורב שמעון בר יוחאי יושב פה. רבנו הארי הקדוש יושב פה. ואומרים לך לגשת אליו. רבותיי, רבנו הארי יושב פה, אני חותם לכם מסר אצבעות, שכל מי שיגש אליו, קבע מהאזור של הבמה כשהוא יגיע לפה, הוא ירעד כמו עלה. אתה תרעד, הראש שלך כבר יעשה ככה. רבנו הארי רואה את כל העוונות שלך, רבנו הארי שאתה יודע מול מי אתה עומד, איזה אדם ענק, איזה קדושה, איזה טהרה, איזה... אי אפשר לתאר רבותיי, הוא יודע את כל הגלגולים שלך, מה אתה עתיד לעבור ומה עברת. אז... אתה מפחד מהאריזה, למה? כי הוא ירביץ לך? הוא לא מרביץ. הוא ינשך, הם לא נושכים. מה? הוא יצעק עליך? הוא לא צועק. ממה אתה פוחד? תשמע, עצם האיש הגדול... אנשים אמרו לי, ראיתי את הרב עובדיה, רעדתי שהתקרבתי אליו. מה הוא מרביץ? מה הרב עובדיה למד קונג פו? מה הוא יעשה לך? אדם זקן, בקושי, זז, חלש כבר בסוף ימיו, אתה רועד לעמוד לפניו, מה זה? זה נקרא, אני ירא מהגדולה שלו. וואו, לעמוד ליד אדם כזה, בסדר גודל כזה של תורה במוח שלו, עם כזה סדר גודל של זיכוי רבים, אדם שישיב את התורה. בלעדיו לא היה היום זכר ליהדות ספרד. כולם היו הופכים אשכנזים. אף אחד לא יודע כלום חוץ ממשנה ברורה ובן איש חי. זהו. לדעת את התורה, לדעת את הפוסקים, לדעת את ספרי השוטים שהרב הביא, שאתה רואה היום אברכים גדולים, צדיקים, תלמידי חכמים ששולטים בזה, זה הכל הרב עובדיה עשה. הכל זה הוא. אתה עומד מולו, אתה נרתע. זה נקרא רבותיי יראת הרוממות. וואו! ולגדולתו אין חקר. רבותיי, יראת הרוממות מתי היא? אומר הרמח"ל, בדרך כלל יראת הרוממות מי שיש לו זה בשעת העבודה. בשעת התפילה, בשעת לימוד התורה, הוא אחוז ביראת הרוממות. אומר הרמח"ל, ויש יראה יותר גדולה ממנה, וזו יראה הכי גדולה שיש בעולם, וזאת נקראת יראת חטא. מה זה יראת חטא? אדם ירא שלא יהיה בו שום חיסרון. זה נקרא יראת חטא. אומר הרב, מה ההבדל בין זו לבין הקודמת? אומר, זו בשעת העבודה, וזו בשעת העבודה, ושלא בשעת העבודה. זאת אומרת, כל היום הוא מתהלך עם מחשבה אחת. אני חייב להגיע לשלמות. אסור לי בשום פנים ואופן ליפול בדבר הקטן יותר. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, רבותיי. תגידו לי שמשה רבנו מדבר ואומר, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מימר כי אם ליראה? תגיד לי, אתה רציני? רבוישה, עם כל הכבוד. הגמרא ממשילה את זה. הגמרא שואלת, ירעד, וכי ירעד שמיים מילתא זוטרא תהי? אומרת הגמרא, אין, כן, זה בדבר קטן, לגבי משה, מילתא זוטרא תהי. מה? כן, משה רבנו זה דבר קטן. מה, אני משה רבנו? לא, משה רבנו זה דבר קטן, כי משה רבנו, אני לא משה רבנו. אומרת הגמרא, סליחה, משל למה הדבר דומה? משל,
משל לאדם שבא לבקש, עשיר בא לבקש מהעני 10,000 דולר. בשביל להשאיר 10,000 דולר זה בדיחה. מה זה 10,000 דולר? הוא מדבר כל יום על מאות מיליונים. 10,000 דולר זה בדיחה. אז הוא אומר לה, אני תן לי 10,000 דולר בזווה. כמה? איך כותבים את זה? 10,000 דולר. אדוני, שאל אותי אם אני יכול לענות לך 100 שקל. אומרת הגמרא, להשאיר זה נראה מוזר. מה זאת אומרת? אין לך 10,000 דולר. ולעני, איך לך יש 10,000 דולר? אומרת הגמרא, אדם שיש לו כלי גדול, כן? ומבקש משכנו כלי קטן, ולשני אפילו קטן נדמה בעיניו כגדול. מה אתה בא אליי ואומר לי לפי היחס שלך? אני לא ביחס שלך, אני לא משה רבנו. אני לא משה רבנו. רבותיי, התוספות, שמה, בסוגיה, כותבים תשובה לשאלה הזאת. שם כתוב בהמשך, שהתורה אומרת, ועתה ישראל, מה השם אלוקיך שואלים עם אכילים, להיראה את השם אלוקיך ולאהבה וכו' וכו', למה אני טוב לך? לטוב לך כל הימים. אומר התוספות, נכון, אתה צודק שיראת שמיים זה דבר גדול, וזה דבר קשה. אבל אתה יודע מתי? כשאתה לא עושה את זה, שאתה לא יודע מה זה. אבל אם אתה מבין שזה לטוב לך כל הימים, שדרך זה אתה תקבל טוב כל הימים, יעני, יהיה לך חיים טובים, יהיה לך עולם הבא, יהיה לך הצלחה, אז זה כבר נהיה דבר קל. רבותיי, אם אדם יודע שבשעת מעשה, כל דבר שהוא עושה, מה התוצאה של המעשה, אפילו במעשה קשה, הוא עושה אותו. כל הבעיה מתחילה, רבותיי, שאדם עושה דברים כמו גולה. שאדם עושה דברים בלי מחשבה. צריך להיות מחובר למעשה המצווה. צריך להיות מחובר ללימוד התורה. צריך לדעת את ערך התורה. צריך לדעת מה זה עשה מצווה אחת, קנה לו פרקליט אחד. רבותיי, אם אדם היה יודע מה זה מלאך אחד טוב. מלאך אחד טוב. אחד. אני לא מדבר על 2 ולא מדבר על 3. אחד. סך הכל מברכה, מברכה ועיתוף ציצית בבוקר. שזה שתי מצוות. אחד זה העיתוף, אחד זה הברכה עצמה. אם אדם היה יודע מה הערך של דבר כזה, המלאך שהוא ברא, אם מה ההבדל בין עם כוונה או בלי כוונה. זה הבדל הרי שמיים וארץ. אחד ברא מלאך בריא, חזק, עוצמתי, ואחד ברא מלאך של בית לוינשטיין. בלי ידיים, בלי רגליים, בלי אוזניים. תגיד לי מה העניינים איתך, מישהו פעם סיפר. אין לך פעם שר, בלי רגליים, נוסעים לירושלים, בלי ידיים, נוסעים אחר שר בלי שיניים. זה השלב הבא. עוד מעט, הרצפה, בלי שיניים. יש מלאך! נכון, איך הוא נברא? אתה תחליט. כשאתה תעשה את המצווה עם כוונה שלמה, עם ברכה שלמה, ברוך אתה השם, ולא ברוכתה. מה אתה רוצה, ברוכתה? מה זה ברוכתה? ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם, להתעטף בציצית. תברך שנה, תכוון בכוונה, תבין את מעשה המצווה שאתה עושה, אתה מתעטף בציצית, אתה מבין איזה פעולות נעשות בשמיים מהמצווה שלך, אתה לא מבין. רבותיי, תשמעו מה אומרים חז"ל, אפילו אם האדם צריך חס ושלום, עכשיו הוא נמצא חלילה בבית חולים והוא בשעה קשה של דין בשמיים, אם הוא יחיה או ימות. אומרים חז"ל, כתוב בפסוק, אפילו אם יש מלאך אחד טוב מני, מליץ מני אלף, ויומר פדעי, הוא כך כתוב בפסוק. 1,000 מלאכים עומדים מלאכי חבלה, ואומרים ריבונו של עולם, קח אותו, קח אותו, רשע, מנובל, עריץ, הוא פושע, הוא עבריין, עובר על התורה שלך. בא מלאך אחד טוב, אבל מלאך בריא, ומליץ עליו יושר, אומר שכם, יש מלאך אחד טוב, מליץ מני אלף, פדעי. לך. אחד ניצח 1,000. אחד יניס 1,000 ושניים יניסו רבבה. שתבין מה זה ערך של מצווה אחת בכוונה. תפילין אחד כמו שצריך במקומן על הכיבורת. בדיוק, לא פחות ולא יותר. אסור לעלות למעלה בכלל. מרן הרב עובדיה כותב למעלה. זה פסול לגמרי. למטה אם ירד טיפה לא נורא. אמרנו שיטת בדיקה הכי פשוטה זה שיטת בדיקת שתי האצבעות. שם כך, איפה התפילין בדיוק? זהו זה. שם. זהו הבדיקה. אני רואה לפעמים אנשים, התפילין שלהם, טוב שהוא לא שם אותו פה על הבית השחי שלו. שם אותו פה. מה אתה עושה? בעיקר, וכתוב בשולחן ערוך, משנה ברורה מביא, כל תפילין שמונחות שלא במקומן, כמונחות בכיסן, כאילו לא נלך את התפילין בכלל. אז יוצא כפול.
הוא גם לא הניח תפילין, גם בירך ברכה לבטלה, כי הם לא במקומה. שם את התפילין של ראש, צריכים להיות מחנכות במקומה. כמה אנשים, רבותיי, לצערי, אפילו דתיים, אני רואה שהתפילין שלהם מונחות להם על המצח, שהתפילין, הקו האחרון של הקציצה של הבית, עובר להם את עיקר השערות. איפה מקור גדילת השערות, זה יורד טיפה למטה, זה תפילין שכאילו לא הניח. אני אומר לכם, אני אסתובב בשטיבלך, שם יעזור לי. אני כמו איזה שוטר תנועה. תראו אותי באמצע התפילה, הולך לאנשים, מקטין התפילין באמצע התפילה, מקטין לאנשים באמצע הללויות. אני לא יכול לראות אותם. אני ניגש לאנשים, אני אומר, מה זה? קוקייה? מה עשית? מה זה? קשת של בנות? מה אתה מנסה לעשות? לא הבנתי. מה, אתה לא מסתכל במראה? הם לא יודעים. אנשים לא יודעים הלכות. אנשים לא יודעים מה המידה, לא יודעים כלום. אדם יש לו קרח, אתן לו שערות בכלל. איך ידע? ידע, לשער. עד איפה השערות שלו הגיעו בצמיחה שלהם. שכאלה שלו שער ארוך עד פה, אז עושים את התפילין פה. מה? לא, זה לא איפה שזה גדל. איפה השורש של השערה? זה המקום, די! וצריך להיות בין עיניכם, באמצע. לא פה, ולא על הצעד, בדיוק במקום בין עיניים. יסתכל במראה, יבדוק. אתה עושה את המצווה שלמה. עם עירנות, עם זכירה, אסור להניע לשיח דעת מהתפילין. הגמרא אומרת מסכת שבת, שצריך להיזהר לא להשיח דעת מהתפילין, כל וחומר מציץ. ומה ציץ שאין בו אלא הזכרה אחת? כמה פעמים כתוב שם השם בציץ? קודש לשם, זהו. קודש לשם, יש מחלוקת איך זה היה לשם, לא משנה. האם מותר שזה יהיה הלמד לפני או אחרי, זה היה למעלה, זה היה למטה, לא משנה, לא ניכנס לזה. יוד, קי, וו, קי. זהו. מה כתוב אצל הכהן הגדול? והיה על מצחו תמיד. שואל את הגמרא, תמיד? שאין תלמוד לומר תמיד. אי אפשר להגיד שזה תמיד. מה, ייכנס עם זה לשירותים? מותר להיכנס עם שם השם לשירותים? לא. ייכנס עם זה לבית המרחץ? מותר? לא. אלא מהי תמיד? אומרת הגמרא, תמיד שלא ישיח דעתו מהם. עשו שנייה אחת להשיח דעת מהציץ לכהן הגדול. אומרת הגמרא, ועכשיו בוא נלמד קל וחומר. ומה ציץ שאין בו אלא אזכרה אחת, רק שם השם אחד, אסור להשיח דעת ממנו. תפילין שיש בהם כמה וכמה אזכרות. כמה אזכרות? כמה שם השם יש בקריאת שמע? כמה פעמים יש קריאת שמע מתחילת שמע ישראל, עד ויאמר השם למשה לאמור, ששם סיימנו את הזה. כמה יש לנו? וכמה יש לנו אחר כך פרשת קדש לי ויהיה כביאך, שמע והיה עם שמוע קדש ויהיה כביאך, וזה דאבל, זה גם ביד וגם בראש. אסור להשיח דעת מהתפילין כל וחומר מציץ. ומציץ שאין בו להזכרה אחת, אמרה התורה, לא ישיח דעת ממנו. תפילין שיש בהם כמה וכמה זכרות על הקת כמה וכמה. אז מה זה לא להשיח דעת מהתפילין? כתבו הפוסקים, בן איש חי הביא את זה גם כן. אומר, אנשים חושבים שצריך כל הזמן להשיח דעת מהתפילין, אז איך הוא יתפלל? מה יתפלל וכל הזמן חשוב מהתפילין, אז הוא לא יכול להתפלל. אומר, זה לא מדובר על שעת התפילה. שעת התפילה תחשב על התפילה. אבל בזמן שאתה לא מתפלל, לא מתפלל 18, לא ישיח דעת מהם, יזכור כל הזמן שהתפילין עליו. שמה דמרח עלך, איי איי איי, התפילין עליך, וראו כל עמי הארץ, כי שם אדוני יקרא עליך ויראו ממך, תהיה ביראת שמיים, תהיה באימה ופחד. תפילין צריכים גוף נקי כאלישע בעל כנפיים. מה מסכת שבת? מה זה תפילין שצריכים גוף נקי כאלישע בעל כנפיים? מי זה אלישע בעל כנפיים? אומרת הגמרא, מה עשה בזמנו של אלישע? בעל כנפיים, מה היה? גזרה, גזרה המלכות, המלכות הרשעה עם מחשמם גזרו גזרה, שאסור להניח תפילין. ומי שימצאו אותו מניח תפילין, ינקרו את מוחו. יודעים מה זה? יפתחו לו את הראש, יוציאו לו את המוח. יהרגו אותו. כולם פחדו. אלישע בעל כנפיים, לא עשה חשבון לאף אחד. הולך ברחוב, יהיה עם התפילין. עם התפילין על הראש שלו, הולך. ראו כסדור אחד. מה זה כסדור? שוטר. הלו! עצור! איך שהוא ראה אותו, שהוא צועק לו, עצור, התחיל לרוץ. הוא רץ והוא רץ. באמצע שהוא רץ אחריו, בינתיים מוריד את התפילין, שם אותם ביד שלו. פתאום נעצר. בוא אלה! מה אתה בורח לי? אני לא בורחתי לך, מה, אתה רצה אחריי? כן! למה אתה לא עוצר? מה זה, אתה עם תפילין? לא יודע, אולי קיבלת מכת שמש, נשמה. הכל בסדר? כן, כן, פתח דעת, מה יש לך ביד? אמרה לו, כנפי יונה. כנפי יונה, אה? פתח, פתח. פתח, אתה הולך, עוד מעט, הראש שלך לעוף. פתח את היד ונעשה נס, והיו לו שני כנפיים של יונה בידו. התפילין נהפכו לכנפי יונה. זה תראו גם כן אחד הדברים שאנחנו עושים בתפילין, כנפי יונה. עושים שני צדדים, שקופלים את התפילין, שני צדדים, שיראה כמו כנפי יונה. כך כתוב, אוקיי, כנפי יונה. שואלת הגמרא, נעשה לו נס לאלישע בעל כנפיים. למה? כי הוא שומר בקדושתם של התפילין מאוד. שואלת הגמרא, תגיד לי, מה ישנה כנפי יונה?
למה דווקא אלישע בעל כנפיים אמר לכסדו כנפי יונה? מה יש לך ביד? ביסלי! במבה! לא יודע מה יגיד לו, יגיד לו, מנעול, צוות, חסר מה להגיד. למה דווקא אמר כנפי יונה? אומרת הגמרא רבותיי, וזה תקשיב טוב ונכניס לראש שלנו. אומרת הגמרא, תדע לך עם ישראל, כנסת ישראל נמשלה ליונה. למה? איך כתוב? למנצח על יונת אלם רחוקים. יונתי מחגבי הסלע בסדר המדרגה, הרינית מרייך, השמינית כולך, כי כולך הרב לך נעבה. עם של ישראל נמשלו ליונה. למה? מה יונה זו כנפיה מגינות עליה, כך ישראל מצוות מגינות עליהם. איך המצוות מגינות על היונה? איך הכנפיים מגינות על היונה? רבותיי, היונה זה משהו עדין. אין לה לא תופרים כמו של נץ, ואין לה איזה מקור קשה שיכולה לנשוך, שום דבר. אבל מה היא כן עושה? אומר רשי שהיא מכה בראש אגפיה. תנסו פעם להכניס יד לקן של יונה, תראו, תקבלו מכה מהכנפיים שלה. אבל זה לא סוף דבר. רבותיי, היונה הזאת נכון היא רכה, נכון היא ענוגה, נכון אין לה כוח, נכון יש למטה חתולים וטורפים. אבל יש לה משהו של האמן. אתם יודעים מה יש לה? כנפיים. בשנייה אחת היא באוויר ויש לה חתול ככה. אתה לא יכול להגיע אליי. רבותיי, המצוות בכוחן להגביה אותנו מעל החומר. המצוות בכוחן להגביה את האדם העובד השם מעל העולם הזה, מעל הצרה, מעל הבעיה, ואתה יכול לראות את זה ואנשים יכולים להשתגע מזה. אגיד לי, איך אתה מסוגל להישאר רגוע? בוא נה, הוא יושב לומד, יש לו שם איזה בעיה, איזה צרה, בפרנסה או בבר מינן, בחולי של אבא שלו, אמא שלו, אח שלו, לא יודע מה. הוא יושב ועוסק בתורה כאילו לא קרה שום דבר. אח שלי, אני עוסק בתורה. אח שלי, אני יכול להגביה את עצמי מעל ענייני העולם הזה, מעל התרדות, מעל הבעיות, יש לי כנפיים. יש לי כנפיים שמגביעים אותי למעלה למעלה. רבותיי, והיה עקב תשמעון, עם מצוות שאדם דש בעקביו תשמעון, לשמור על הקטנות ועל הגדולות, לשמור. אתם יודעים, צריך להיזהר בגזל. מה אתה גונב? תהיה זהיר. אתם יודעים, מישהו שלח לי איזו הודעה, הזדעזעתי. הוא אומר לי הרב, הוא גר פה ביהוד, אומר לי הרב, אני נהג אוטובוס, אומר לי, אני רואה תופעה שאני מזדעזע. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, אני שמעתי את הדיסק של הגזל שלך, ובאמת זעזע אותי. גזל, גזל מקטרק בראש, אם יש כוסייה של מלאה אבונות, הנה כתוב אצל דור המבול, כי מלאה הארץ חמס מפניהם, והנה משפטם את הארץ. על מה נחתם גזר דינה? על גזל, לא על העריות ועל כל מה שהם עשו, על הגזל. אומר לי הרב, אני אומר לך, אני נהג אוטובוס, ואני רואה מלא אנשים עולים לאוטובוס ולא משלמים. יש רבקה ומולים ולא משלמים. פעם לא יכלת לא לשלם. מי שזוכר, אתם זוכרים את המכונה הזאת של הנהג, היה עושה ככה עם המטבעות, מוציא, זוכרים? יש ילדים היום, תספר להם על זה, יגידו, זה תקופת הצנע. מה זה? נהג היה מוציא, תשם לו כסף, היה מוציא לך עודף, יאללה סע. זה היה נהג. היום אין כלום, יש רבקה, הוא עובר, יחתים, לא יחתים, אולי עלה כרטיסן, לא עלה כרטיסן, לא יודע מה היום קוראים לזה כרטיסן, כשאני הייתי ילד, היה עולה כרטיסן, היה תופס אנשים באוזן. בואו, איפה הכרטיס שלך? אפלי, תעוף גם אתה חוץ על מהאוטובוס. העולם נהיה משוגע, אפשר היום בשנייה לגנוב. יש דברים עזרים, מישהו מספר לי. אומר לי, הרב, זה היום דור הביט. מה זה? דור הביט. אומר לי, הייתי בתחנת דלק, מה מישהו, עשה לי טובה, וואלה, הביט שלי התקלקל, תעשה לי טובה, תביא לי 200 שקל לדלק, אני אביא לך בביט, תן לי את החשבון שלך. אומר לי, נתתי לו 200 שקל, ביט, מיט, עשה את ביט, עשה, חמין של הירקים, תביט. איזה תביט, איזה ביט. למה לגנוב, למה לשקר, למה לרמה, מה זה נותן לך? תגיד לי, אתה לא מבין שאתה הולך לשלם על זה יקר מאוד, מאוד יקר. רבותיי, צריכים לדעת, אתה עולה לאוטובוס, אל תפחד מהנהג ולא מהכרטיסן, אין לכלום. אז הרווחת נסיעה של 10 שקל, איזה אפס אתה, שזה אתה גונב. מילא אם אתה גונב וחוזר כבר בגלגול, שים גרב על הפנים, כנס לבנק, אחי, תוציא חבילה, לך לברונקס, לברינקס, מו ההוא. אני יודע, גנב כמה מעשרות מיליונים, ישב בכלא קצת, אבל וואלה יצא אחוז, יש לו מיליונים. תעצה איזה מכה רצינית, מה אתה גונב לי, חוזר בגיגול, בוא לשמיים, מה אתה חוזר בגיגול? גנבתי, כמה? 5 שקלים. סקיע עליך, אתה תפקק, אתה. מילא אני, גנבתי 100 מיליון. בסדר, אני לא יודע, שמה, זה אני חוזר בגיגול, גם זה נורא והיום, אבל. תפדיח, אתה חוזר בשביל 5 שקל בגיגול, אתה דפוק. מה אתה עושה?
אבל זה אנשים לא מבינים, אתה משחק עם החיים שלך. כל אחד צריך לדעת. ויעקב, עקב בצד גודל, אין הנחות. אין הנחות. רבותיי, תדעו לכם, אם יש הנחות, הנחות. בלשון הנחה, עשית לעצמך הנחה, הקלת לעצמך, בסוף יש הנחות עם א', אתה תענח על זה, אתה תסבול מזה. רבותיי, כל אחד מאיתנו ידע. אנחנו מתקדמים בצעדי ענק לחודש אלול. זה כבר אוטוטו. שבוע הבא פרשת ראה, אנחנו נקרא בתורה פרשת ראה, וזה כבר מברכים חודש אלול. שבת מברכים אלול. אמרנו, ראה ראשי תיבות, ראו, אלול הגיע. יאללה. בפתח, קדימה. עוד מעט ישמעו סליחות, גמרנו, חביבי, זהו, מתחילים, חודש אחרים והסליחות, צועדים לראש השנה, עזרת ימי תשובה, יום הכיפורים. איך יעלה ויבוא קרח? אם לא נתפוס את עצמנו בידיים, לאן נגיע? עכשיו זה הזמן. אלה רבותיי השעות הקריטיות שכל אחד ואחד מאיתנו יכול למלא את עצמו ולמנף את עצמו ולהגיע לימים הגדולים הללו עם הרבה כוח. איך? על ידי התורה. אין לנו שיעור על התורה הזאת. רבותיי, תדעו לכם להגיע לענבה, להגיע ליראת שמיים, זה והיה עקב תשמעון. תשמעון, עקב ענבה יראת השם. תדע לך, ברגע שיש תשמעון, יש התבטלות לקדוש ברוך הוא. יש לאדם התבטלות לבורא, יש לו ענבה לפני הקדוש ברוך הוא, לפני תלמידי חכמים. השתבח שמו לעד, אז זה יכול להגיע לכל הטובות שבעולם. יהי רצון שבאמת נזכה לעלות מעלה מעלה, מהתורה והעירה. שמור ולעשות ולקיים כל דברי תלמוד תורה, תורה של הקדוש ברוך הוא, באהבה ובעירה, אמן כן יהי רצון.